שלום. שלום. מדברת חני מטעם חברת טלפון, מה שלומך? בסדר, מה שלומך חני? ברוך השם. יפה. בפלאפון יש עכשיו מבצע ללקוחות חדשים ורציתי לעניין אותך, באיזה חברה אתה נמצא היום? אני לא מעוניין. למה? בוא תן לי דקה מזמנך ואני אציע לך, ואז תגיד לי שאתה לא מעוניין רק אחרי זה. תגידי, תשתית חינם אתם נותנים? תשתית חינם? כן, של אינטרנט, בבית. למה אין לכם קליטה? מה? למה אתה מציע את זה? אני שואל, יש לכם את זה או לא? תשתית בשבילך לבית. כן. חשבתי, אתה מציע לי לבית שלי. אני יכול להציע לא, לך אין. אם את רוצה. אין לי, לא. אין, אז מה יש לנו לדבר? הבנתי. טוב, בסדר. מה חוץ מזה, הכל טוב? הכל אחלה, ברוך השם. טוב. תמסר לי דש לאשר, חני, ביי. מה? תמסר לי דש לאשר. לאשר? כן. אני לא יודעת מי הוא, אבל נמסור דש. טוב. אה! יפה. טוב, ביי. ביי.